שלום, שמי יקיר בן משה, אני כותב שירים ומשמש בתור העורך הספרותי בבית ביאליק בתל אביב. בחרתי לקרוא את השיר הקסום, הפרח לפרפר, מאת חיים נחמן ביאליק. אני אקרא את השיר בניגון אשכנזי. פר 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 פרח חי, רד נא מהר שב עליי. רד נא מהר מצה ומצה ומכוסי טל שתה. תפור מצווה אי לך מעיל, כתונת פסים כנפי גיל. שנינו פרחים, אח ואח, פרחך לי ופרחי לך.